אמי גידלה אותי ואת אחי לבדה. עגונה הייתה במשך 20 שנה, נלחמה במוסדות הרבנות על מנת להתיר עצמה מייסורי הגינותה. גידלה אותנו בחום, באהבה, בבית דתי גדלנו. בשנים האחרונות היא חלתה בדמנציה, התחלפו תפקידינו, אני הפכתי להיות המבוגר האחראי. שבועיים לפני גיל 86, היא הלכה להעלה, לעולמות עליונים, ואני נותרתי מרוקנת, בוכייה. שמי נורית אלטני, יוצרת אמנות עצמאית ומרצה ומחברת הספר אמא לא באמת מתה. או שהיא מתה? אמי היקרה נפטרה במפתיע, בלי ידיעת בואו של מלאך המוות, בלי כאבים, ממש כמו שהיא רצתה. יש אומרים בסביבה טובה, בקשתה התמלאה במלואה. זה מפחיד אותך המוות, אמא? חושבת עליו לפעמים? לא, כי בדרך כלל כשמתים כבר לא מרגישים. המוות בא בדרך, אני חושבת שהוא בא באופן מפתיע. אז אני מקווה שאני אמות גם כן באופן מפתיע. באמצע הלילה, בלי כאבים אני מקווה, וזהו, ואתם... יש גם בסימן בתקשורים משהו שאני יודע שאת... לא, שמעתי לא. אתם... לא, אחרי תמותי, זאת אומרת שנתקשר על שום... No, I don't believe in that, no. אלא שאני נותרתי המומה, מופתעת, כואבת, וכי מה חשבתי, שאמא תחיה כאן לנצח? כל כך אהבתי אותה, את חום ידה. הרי מבטה הראשון הוא זה שהכיר בי בתוך עיניה. וכעת מה אעשה? אני לא במבי קטן ביער, שאמא הרגע ירייה מצלצלת והיא נעלמת. אני כבר איילה בוגרת, אבל המוות שלה טלטל אותי. אני מזמינה אתכם להשתתף בספר הזה, בהפקה שלו, בהוצאה שלו לאור, בהוצאת פרדס, לתמוך בו, לקבל תשורות, ולמצוא בתוך הספר גם נחמה לעצמכם. באותם סיפורים של פרידה מהם, של ריקון חפציה, של הבנה שעכשיו אתם היתום, עכשיו אתם המבוגר האחראי. חלק מהחיים, אבל של פריבילגים, חלק מהזמן, עם כל הכאב והרצון להתקשקש ולשמוע את הקול שלה עוד פעם אחת ודי. הספר מתלווה לתערוכה שאצור בגלריה מנשר, תערוכה קבוצתית שתיפתח באוגוסט הקרוב. כאשר היצירות של האמנים המופלאים משמשות עבורי בבחינת רדי-מייד וצרותי, היצירות מהדהדות את המילולי, את הנרטיב הביוגרפי שלי, כאשר הסובייקטיבי, האישי, הוא תמיד האוניברסלי, הכללי. הכאב שלי זה כאב של אחרים, האמא שלי, שלך, שלך, של כולנו. מזמינה אתכם לקחת חלק בספר, בהפקתו. בתוך הספר כמו כן תוצגנה היצירות וגם קוד QR לסריקה ולצפייה סיפורים קצרים מתוך אבל של כולנו וגעגוע. כי אמא לעולם לא מתה, אמא לא באמת מתה. Where one thing falls, another grows. Maybe not what was there before, but something new and wonderful all the same. I'm always with you. Even when you can't see me, I'm here.